אנחנו פה בקיסריה, וההורים מחכים אותנו. בזמן שלא שלט גם הודעה, פעם עוד היית נוגעת כמה תאים, זה לא אצלך בתודעה. כבר שיניתי את התמונה שלך בצד של המסע, שלא יחשוב עליי, היא תקופה שחברים רק יתקפו עליי, אתה אוכל? שלא יחזור אליי. אז תני לי חיוך יפה גדול כזה, כאילו לא היית אותי בשבועה. זה הכל, אני לא יכול לישון במיטה לקפי יומה. נכון זה דפוק, כל המצב הזה, את לא יודעת, הלב שלך בממתינה. לחייך אוסקר. עמי, תעשה עם אוסקר סרטון. רגע, יש פה תמונה? בשנה כאילו, לא? למה? מהפסיכומטרי? כן. לא, אין שיעור כזה. פסיכומטרי מיונים לאלעל. כן, לא אמרתי. לא אמרת? מה היה המבחנים? מול כולם, לא בצורה קלישאתית, אבל אני באמת מרגיש שאני מדבר מול כל ההורים שלי משדות ים ועד חצרים. אבל התחלתי ואמרתי שאני מתרגש. טוב, האירוע הזה היה כל כך חשוב לצוות, כי מגיע לכם לשמוע מכולנו כמה אנחנו מעריכים אתכם ומוכרים לכם תודה. ביום רביעי, בשביעי לרביעי אי שם ב-2021, כולכם הסעתם אותנו לבקו"ם, כנראה בתחושות מעורבות, ושלחתם אותנו למערכת חדשה שנקראת צה"ל. שגם אתם וגם אנחנו מתרגשים, פוחדים ועוד הרבה רגשות שאני בטוח לא יודע להסביר. אבל עדיין מצאנו את עצמנו שם, מגולחים ומחכים לראות למה הכנסנו את עצמנו. כולנו הגענו בגיבושים שונים לצוות, ועדיין מיד היה חיבור יוצא דופן. חיפשנו גם בזמן הפנוי הקצר שהיה לנו בסופ"שים להיפגש אחד עם השני ולהיות ביחד. מהרגע הראשון הייתם הגב שלנו לכל דבר ולכל החלטה, בין אם בבסיס ובין בבית. אחרי הקפה הראשונה שקיבלנו מבח צנחנים על מה זה צה"ל, תוך כדי שאתם מקבלים דיווחים כל יום מהביניים על מיקומנו המדויק, עברנו למתקן אדם לטירונות יחידה. הטירונות יחידה הייתה תקופה מאתגרת, ותמיד נתתם לנו בית חם לחזור אליו אחרי שבועות קשים בשטח. וכשהחזרתם אותנו זה היה בתחושת גאווה וחיבוק. ב8 חודשים במתקן התחלנו להכיר יותר את ההורים אחד של השני, בימי ראשון שהייתם שמים אותנו בבסיס, ובשבתות שהייתם מבקרים גם כשהיה אסור ומשאירים לנו אוכל בש"ג. התחושה שלנו במתקן הייתה שאתם מחכים כל היום ליד הטלפון, שרק נתקשר ונגיד שבמקרה אנחנו באזור, באימון או מסע, ואתם תעצרו הכל כדי לרוץ לקלוט לנו 82 מגשי פיצה או 750 סופגניות. החוסר יכולת בלתקשר איתכם במהלך השבוע חיזק לנו את הגעגוע והערכה כלפיכם. אחרי תקופה ארוכה כבר היינו יותר ממוכנים לעלות ליחידה ל4 חודשים האחרונים של המסלול, ואתם תמיד המשכתם לגבות אותנו. ביחידה בשבתות היה מותר לבוא לבקר, ושם עוד יותר התחזק הקשר שלנו איתכם. לא הייתה שבת אחת שהפריסות לא היו פחות מפריסות של מלך. נתתם לנו מספיק פחמימות ובצקים לשרוד את כל השבוע הבא לקראתנו. לאט ומהר השבועות שנותרו עד סוף המסלול הלכו והתקצרו, ובאמת ביולי 22 עשינו את הבלתי יאמן וסיימנו מסלול. הסיום המסלול הפגיש אתכם עם תחושות מעורבות של גאווה ודאגה. פתאום זה לא היה לבוא לבקר אותנו אחרי אימוני קרב מגע, אלא אחרי פעילויות מבצעיות. אנחנו קבענו לעצמנו יעד במסלול, שנהיה הצוות הכי טוב ביחידת דובדבן, וזה מה שהוביל אותנו מהרגע שעלינו לוחמים ועד לשלשום שגזרנו חוגר. היינו צוות צעיר בפלגה עם צוות אחד מאוד חזק, שראינו אותם כמודל לחיקוי, ועוד צוות שנכחו בפלגה, ואנחנו עד היום לא בדיוק יודעים מה הם עשו כל היום. צוות 60 בדימוס. היינו עושים הרבה מאוד אימונים בתחילת הלוחמים, להוכיח שאנחנו ראויים לעשות פעילויות מורכבות כמו הצוותים היותר בוגרים. מהר מאוד הקצב פעילויות שלנו עלה, ואיתו גם החיכוך בשטח מול האויב. התחלנו להרגיש שסומכים עלינו, ועם זה גם עלה לנו הביטחון בשטח. ב-12 לשני הצוות ביום רגיל, בנוהל קרב לפעילות ברמאללה, ופתאום מקבלים קצה חוט מהשב"כ על הרוצחים של עידו ברוך, זיכרונו לברכה, שכבר מסתתרים מעל 4 חודשים. בהקפצה לשכם מחליטים שהצוות יעשה את הפעילות המורכבת הזאת, ולא הצוות הוותיק בפלגה, וכך היה. בנסיעה של 40 דקות לחטמ"ר שומרון תכננו נוהל קרב על הדירת מסתור, וקיווינו לשים את ידינו על הרוצחים. במהלך הפעילות המבוקשים מנסים לברוח, ואנחנו פוגעים בהם תוך כדי חילופי אש כבדים עם הפריפריה שאימה עלינו. אנחנו מסיימים את הפעילות בתחושת ניצחון אדירה, והביטחון שלנו ממשיך לעלות ואנחנו צמאים לעוד ועוד פעילויות.
ב-29.5 אנחנו יוצאים למבצע חטיבתי במ"פ טול כרם נור א-שמס, והאמת שהתחושות שלנו לגבי המבצע היו איפשהו באמצע כי לא היינו שלמים עם הנוהל קרב. במהלך הפעילות מחבלים חמושים במטענים משליכים לעברנו עשרות מטענים ואחד מהם פוגע לידינו ובריף מקבל רסיסים ברגליים ומתפנה לבית חולים. התחושות שלנו אחרי המבצע היו שהפסדנו, שזו פעם ראשונה שאנחנו מפסידים ושאנחנו לא גיבורי על כמו שחשבנו. אתם שומעים שיש פצוע בצוות, ממשיכים לא לישון בלילות אבל ממשיכים לתמוך בנו. אנחנו ממשיכים בתעסוקה מבצעית ורעבים לפעילות. אם אתם שחשבתם, יזמתם והזמנתם, אפילו שבסוף קצת התחרטתם. קיבצתם חבורה של הורים ממחוזות ומעולמות שונים, שהדבר שמאחד אותם באמת זו הציפייה להגיע ליום הזה, לרגע הזה, שאתם משוחררים. כל אחד מאיתנו חווה את המסע שלו עם ילדו הפרטי בשירות הארוך והמורכב הזה. כבר מסיום המסלול דאגתם לספק לנו סיבות טובות לדאגה. איו"ש נראה לנו אז השיא. לא תיארנו לעצמנו מה עוד עומד להגיע. והנה אנו נפגשים פה היום חסרים. מאוד דברים, היה מדריך בצופים הרבה שנים, וכשהייתי במפגש הזה עם החברים, לא הרגשתי שהוא המפקד והם החיילים. כולם חברים היחידים. האווירה הזו, האחדות הזו, ואני נזכר גם כי ב-60 יום שהם היו בעזה, לקחו להם את הטלפונים, הראש של סבא עובד, מה קורה, קראת לי איתם, צעקתי קצת, בסוף אני זכיתי למסיבה כזו יפה מהמארחים כאן, באמת מאחל לכם הרבה בריאות, הרבה הצלחה בחיים האזרחיים, כל אחד שיבחר לו כמובן הוא, ושתזכו גם לאריכות ימים ובריאים רק. צוות 40 בגדול! עכשיו כל ההורים! עכשיו כל ההורים לצד שני בבקשה! בלי פיצות! בלי זריקות אמר. רגע, מה התחילו? כל ההורים לצד השני! יאללה, הורים עכשיו, הורים!